רגע, יניב, אבא שלך? שוב, אבא. אז רגע, תחזור פעם, תראה. אברהם, אלברט. בן תמר. אברהם, להצלחת כל עם ישראל, לשמירה מעלה של כל חיילי צה"ל, כל השבויים והשבויות שיפדו, כל הפצועים והפצועות שיתרפאו. והשם יזכנו לגאולה שלמה ברחמים בזכות רבי שמעון בר יוחאי וחבורתו. ויחי יעקב. בהמשך כתוב, ויקרבו ימי ישראל למות. אומר אור החיים הקדוש עליו שלום זכותו תעמוד לנו ולכם כל ישראל. מניין ידע, כתב הרמב"ן, מהרגשת אפסות כוחותיו. הוא הרגיש שתשו כוחותיו. תשש. נהיה זקן. כבר לא יכול להשכים כמו תמיד. אז הבין שמסתלק מן העולם. אבל אומר לנו אור החיים הקדוש, ואין דבריו נראים. למה? כי כמה ימים יחיה אדם אחר שהתחיל להיחלש. נניח הימי שנותנו בהם 70 שנה ומגבורות 80 שנה. עכשיו לא יצויר אדם שהגיע ל-120 שנה. מגיל 90, הרי מגיל 100 כאילו בטל ועבר מן העולם. כל הימים של בין 100 ל-120 שנה הוא ירגיש שהוא נחלש. לעתים אפילו מגיל 70 הוא ירגיש שהוא יהיה חלש. הוא יחלש. אז מה, זה אומר שהוא הולך למות? לא בהכרח. יכול לחיות עוד 20 שנה כחלש, כקשיש. יש הרבה כאלה שמאריכים ימים כקשישים, כזקנים. והם לא מתים מיד. אז למה אתה אומר הרמב"ן ויקרבו ימי ישראל למות? ידע מהרגשת אפסות כוחותיו. זה לא מובן למה. אבל ידע שההורים שלו מתו יותר מוגל ממנו. נו, אז אדרבה, אז היא הנותנת, יפה מאוד. הרי 147 שנים, אברהם חי 175 שנים, אז נכון שרבותינו עושים חשבון שזה בשביל להשלים 70 שנה של דוד המלך. למרות שהוא קיבל מהאדם הראשון, אבל לא היה מן הראוי, כי האדם הראשון חטא. אז זה צריך לקבל 70 שנה אחרות. גם היה לו רוח הקודש. בסדר, אבל עדיין, אז צריך להבין את זה. אז למה הרמב"ן, שהוא היה מקובל גדול ופוסק דגול, יגיד שזה מהרגשת אפיסת כוחותיו? זה השאלה שלו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. יש לומר, ויכול להיות שהרמב"ן כיוון לזה והסתיר דבריו, כי בזמנו המקובלים לא פרשו את דבריהם. לא פרשו את דבריהם. וגם הרמב"ן, שלפעמים רומז לסוד, הוא לא מסביר אותו. אומר, והדבר ידוע ליודעי סוד. והמבין יבין. בגלל זה, רבי יצחק דמין עכו, כתב ספר שנקרא פתח עיניים. כל הספר שלו, מאיר עיניים. כל הספר שלו מה? להסביר את המקומות שבהם הרמב"ן דיבר על הסוד. כל מקום. אז אומר אור החיים הקדוש, יש לומר, כי הרגיש מהדברים שיראו לאדם קודם מותו. יש דברים מסוימים שקוראים לאדם לפני מותו, והוא מרגיש בהם, בפרט אם הוא צדיק. 40 יום קודם. איך? הנה, הוא אומר. על דרך אומרם בספר הזוהר, 30 יום קודם מותו מעבירים ממנו הצלם. אנחנו יודעים, האדם בנוי משני חלקים עיקריים, וחלק שלישי נוסף. יש לנו גוף ונשמה, אבל יש לנו עוד בחינה שנקראת צלם. מה זה הצלם? אך בצלם יתהלך איש, נכון? מה הכוונה בצלם יתהלך איש? הכוונה לומר כך. הנשמה היא אלוקית, חלק אלוה ממעל. מאן דנפח מדילהו נפח. אז איך אפשר שהצלם, הנשמה האלוקית הזאת, אלוקית ממש, כמו שאומר התניא, תיכנס לגוף אחור. מה עשה המאציל יתברך? נתן לנשמה לבוש רוחני דק, והוא נקרא צלם.
ויחד עם הצלם הזה נכנסת הנשמה בתוך הגוף. זה כמו משל להגיד לכם דק, כמו שיש טרנספורמטור. נניח שאתה רוצה להעביר ממתח גבוה למתח נמוך. שנאי. בסדר, טרנספורמטור זה שנאי. איך אתה עכשיו תעביר מתח אדיר למתח נמוך? איך אתה יכול לעשות דבר כזה? אז משתמשים בשנאי שעושה איזושהי התאמה בין מקור החשמל לבין המכשיר הזה שאיתו אתה מתעסק. זה מכשיר קטן שלא מצריך מתח גבוה. יש לאדם אור מקיף. בסדר, רגע, שנייה, לפני אור מקיף. אז קודם כל מה הוא עושה? שם צלם ובתוכו שם את הנשמה. אז הנשמה, הצלם זה לבוש לנשמה שהוא אמצעי ומשהו ביניים בין הגוף לנשמה. ויחד עם זה אפשר שהנשמה תיכנס לתוך הגוף. בצורה הזאת זה אפשרי. אתם יודעים, האסטרונאוטים כשנוסעים לחלל הם לובשים תלבושת של אסטרונאוטים. למה? כי הרי בחלל יש כמה דברים שאין לנו כאן. קודם כל החמצן הוא שונה לחלוטין. התרכובת של חמצן, פחמן, דו-תחמוצת הפחמן, החנקן היא שונה לחלוטין. אדם יכול להיחנק למעלה. דבר שני, כוח הגרביטציה, משיכה, לא קיים. אם אדם עכשיו, אסטרונאוט, יצא מהחללית ולא יהיה קשור לחללית, הוא יעוף בחלל ויתגלגל לאינסוף. זהו, אין. אז חייבים להתאים אותו למציאות שבה הוא נמצא, שמים לו תלבושת של אסטרונאוט. כאן, כדי שהנשמה תסבול את הגוף והגוף יסבול את הנשמה, אז מה עשה מאציל יתברך? שם את הנשמה בתוך לבוש שהוא נקרא צלם, ויחד עם הצלם נכנסת הנשמה לתוך הגוף. אלא מהי? כאשר אדם מסתלק מן העולם ונסו הצללים. כלומר, מסתלק ממנו הצלם. אבל... מה זה מאבד צלם? אבל... רגע, מה? מה זה אומרים בן אדם? רגע, שנייה, טוב, שאלת שאלה יפה, אני אסביר. הרב יסביר הכל. אני אסביר, יפה מאוד. אנחנו נכנסים קצת לעומק, תיכנסו איתי באונייה בלוויין, ולאט לאט נסביר דברים ששומעים עליהם, אבל הם באור מקיף, לא מבינים אותם. ועכשיו אנחנו רוצים קצת להבין אותם. אז קודם כל זה הצלם. עכשיו, טוב, אז אם הצלם מסתלק ביום מותו של האדם, אז איך הוא ידע? הנה, הסתלק, אז הוא יודע רק בשעת מותו. לא. 30 יום לפני הסתלקותו, הצלם מתחיל להסתלק. מה זאת אומרת? לעמעם. להיות פחות מואר. הרי הנשמה נותנת כוח לאדם. להשכים קום לעבודת השם, להחכים בלימוד תורה. כל הדברים האלה, זה הנשמה נותנת לו את הכוח הזה. אבל הוא מרגיש שקשה לו יותר בעבודת השם. לא מצד היצר הרע, מצד אפיסת הכוחות. קשה לו מאוד בהבנה של הלימוד. ועוד ועוד דברים שהוא מרגיש, הוא יודע, הוא מכיר את עצמו. הוא יודע שהוא משכים קום, והוא יודע שהוא מפולפל בלימוד, והוא יודע שיש לו כוחות לחדש חידושים. פתאום מרגיש איזו אפיסת כוחות שמשביטה אותו. עכשיו, מה קורה? אמנם מאידך גיסא, נדמה לי שזה החזון איש שכתב, שיש דבר פלא אצל האדם הזקן. מה זה? זקנים דעתם מתוספת עליהם. אצל חכמי ישראל. אצל אומות העולם מתאפשים. הם מאבדים את החוכמה שלהם, הם לא מסוגלים לתפקד מבחינת פונקציית האינטלקטואלית, שום דבר. זקני ישראל, ראיתם, הרב קניאבסקי, הרב עובדיה יוסף, הרב מרדכי אליהו, הרב כדורי, הרב מרדכי שרעבי, כל אלה, הרב ישראל אבוחצירא, רבי מלובביץ', כל אלה נזקינו ונשארו שלמים בהכרה השכלית שלהם, בעבודת השם שלהם. הם קצת נחלשו פיזיולוגית, זה נכון, אבל בעבודת השם, בחוכמת התורה, הם נשארו. למה? כי אצל עם ישראל יש דבר שהוא הפוך. מהו? שהגוף לא מפריע לנשמה לתפקד. אדרבה, הושיבני במחשכים כמתי עולם, זה תלמוד בבלי. ראית הרבה אופיר? במחשכים כמתי עולם. אז מה בבבל? איך אתה תלמד? איך אתה תפרע
ותיצור יצירה תורנית הכי אדירה שיש בעולם. הגמרא, איך יכול להיות? כן? הפוך על הפוך, עם עליה החרבה. דווקא בחורבן הגוף, הרוחניות מתגדלת. כל רודפיה, אומר המגיד מזריץ', כל רודפיה השיגוה בין המצרים. מה הקושת? מחד גיסא מנוולים של האויבים והצרים שלנו, יימח שמם שם זכר זכרם, השיגו אותנו בהיסטוריה דווקא בין המצרים והיכו בנו. אבל עכשיו זה נגמר. כל רודפי התורה ישיגוה בין המצרים. אדרבה, בין המצרים. בכל אומות העולם, באינקוויזיציה, בשואה, בפרעות תחבטת, ברדיפות באשכנז, צמחו היצירות התורניות הגדולות. הרמב"ם נרדף והצמיח לנו את המשנה תורה. באותו זמן שהוא נרדף ורץ וברח עם ספינות רעועות מספרד לצפון אפריקה, מצפון אפריקה למצרים. זה לא הפריע לו ליצור את היצירות התורניות האדירות. הרב רוטנבורג השם ייקום דמו, מורו ורבו של הראש, יצר יצירה תורנית אדירה של השו"ת שלו, תוך והעמיד תלמידים הרבה גאוני עולם. מתי? בצרות. הראש בעצמו ברח לספרד, לטולדו, ובנו רבי יעקב בעל הטורים. זה לא הפריע להם. אדרבה, הם התגדלו והשתבחו תוך כדי הצרות. זאת אומרת, זה שני דברים שהם הופכים. אבל זה לא סתירה, לא קשיא. זה אצל חכמי ישראל. הם עובדים נגד הטבע. נגד הטבע הם עובדים. אז הצלם הזה מתחיל להסתלק. איפה רואים את זה? אני זכיתי לראות אצל כמה צדיקים לפני סילוקם שהפנים שלהם מכחישות. היה להם מאור פנים, הרי חוכמת אדם תאיר פניו. אז אתה רואה פנים מאירות, זוהרות. מהכוח של הנשמה והתורה, העיניים שלהם בוהקות. אז מה קרה? תראה אותו לפני מותו, נחלש. זה אותם פנים, דיוקן של צדיק, יפים, דיוקן יפה, אבל חלוש. לאט לאט, נחלש. אבל קורה עוד דבר הפוך, מדהים. ביום הפטירה, פתאום הצדיק מאיר פנים, קם ממיטת חוליו אפילו לפעמים, מתיישב במיטה, מאיר פנים, מחייך לכולם, שואל על כולם, זה ראיתי במו עיניי, בני המשפחה אומרים, אוי, השתבח שמולד, נעשה לו נס. אני מחייך ואומר, ברור שהוא עומד להסתלק. זה סוד תוסף רוחה מגבעון? נו, מה? תוסף רוחה מגבעון? מה קרה רבותיי? דום שתיקה? תוסף רוחה מגבעון ואל עפרם ישובון, זה הפסוק. כלומר, אדרבה, כמו הנר, הוא דלק, אבל לפני כיבויו הוא מתחיל לנצנץ, הוא נלחם. הוא נלחם. רבותיי, יש בזה כל מיני דקויות. אני ראיתי את זה גם יום לפני. זה כמו נר. אפשר יומיים לפני, שלושים לפני, אבל בדרך כלל ביום הפטירה. ראיתי אצל בן אדם 30 יום, בראשון לציון, ממש כמו שאתה אומר. כן, אבל ביום הפטירה, פתאום, תראה, יכול להיות גם מצב שביום הפטירה הוא בקומה, אז הדברים עובדים אחרת. אנחנו מדברים שהאדם הוא בהכרה, הצדיק בהכרה, רק חלוש מאוד, ויודעים שהמצב חמור, פתאום הוא מתעשת, מקבל כוחות, זה קורה בעוד יום הפטירה או יום לפני, יש הרבה צדיקים שלפני סילוקם, קראו קריאת שמע. אבא שלי היה מונשם שבוע לפני, עזב את הכל, היה כמוך כמוני, ברוך השם, והשבוע אחר כך הסתלק מעולם. יופי, וקראו קריאת שמע יחד עם הקוראים. אני מכיר מקרה, היה הרב דוד צבח, עליו השלום, גדול התלמידים של רבי רפאל אנקאווה, ראש משפחתנו, הוא נפטר בירושלים, בזקנותו, והתחילו לקרוא שיר השירים, תהילים, התחילו לקרוא תהילים, וטעו, והוא תיקן אותם. תוך כדי הכסיסה שלו הוא תיקן אותם. הוא היה בקיא בכל כ"ד הספרים, חוץ מהשו"תים וחוץ מהתלמודים, היה איש חכם גדול מאוד, ובשעת סילוקו תיקן אותם בקריאת התהילים. הם טעו בניקוד של כמה מילים, או פספסו, או כצדיקים שהם קוראים לפניהם זוהר קדוש. יש עניין להיות בסילוק הזה. כן, אז לכן רבותיי, עכשיו, לשאלה שלך. זה כמו נר לפני שהוא טובל. כן, אז אמרנו, דיברנו. עכשיו לשאלה שלך. זה רק צדיקים או כל בני ישראל? רגע.
בעמך כולם. רבותיי, אתם יודעים, יש תורת היחסות באיינשטיין, יש תורת היחסות גם בקבלה. כל אחד לפי המדרגה שלו ולפי המציאות שהוא בה נמצא. עכשיו זה לא אומר, אל תבינו מכאן, כי יש בזה דקויות. לפעמים יכול להיות צדיק שיסבול בקומה שנה ויסתלק מן העולם. תגיד, מה, הוא לא צדיק? לא, חס ושלום, הוא צדיק. יש כל מיני בחינות שאנחנו לא מבינים. אנחנו מדברים באופן כולל. אבל יש מקרים יוצאי דופן שבגלל סיבות נעלמות לנו, הצדיק עובר איסורים והמערכת עובדת אחרת. אנחנו לא יודעים. אני מדבר על המקרים שראינו מול עינינו, שהם רואים אותם בפועל, כמו שהוא אומר כאן. מה? ש30 יום לפני מותו, מעבירים ממנו הצלם, והוא נותן דוגמה, הוא החיים הקדוש. ומעשה שהובא שם בזוהר הקדוש, בפרשת ויחי, שראה רבי שמעון בר יוחאי, שרבי יצחק מעשרת חכמי הזוהר, נכנס אצלו למערה וראה שעבר צלמו ממנו. והוא גזר, אמר רבי אלעזר, תעמוד בפתח ואל תיתן למלאך המוות להיכנס. אל תיתן למלאך המוות להיכנס. הושיב אותו אצלו, והאריך לו כמה ימים, היה צריך לברר איתו כמה עניינים, כמה סוגיות. בינתיים המלאך המוות יושב מבויש בסטנד ביי. רבותיי, אתם רואים מה אני צועק תמיד? זוהר הקדוש ותיקוני זוהר. זה צו השעה היום. כשרואים שנפלו לנו יקרים, 10 בשבת שעברה, 13 בשבת הזאת. זה קורע את הלב, קורע את הלב. מה זה לאבד צלם אנוש? הקדוש ברוך הוא נתן לאדם נשמה עם צלם. למה? נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, נכון? עכשיו כאן אני נכנס למושג קצת שונה בצלם. צלם שאמרנו זה לבוש דק לנשמה, נכון? אבל המושג צלם יש לו עוד כמה משמעויות בקבלה. אחת מהן זה תבנית, כלומר, והיא קשורה, היא לא סותרת. כלומר, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם בשביל שיעבוד אותו, להתפלל אליו, נכון? אלא מה? כדי שהוא יהיה מסוגל לעמוד במשימה הזאת, הוא ברא אותו בצלמו כדמותו. אבל הקדוש ברוך הוא אין לו גוף ואין לו דמות הגוף. אז ברור שלא הכוונה למשהו גופני, אלא משהו רוחני. הנשמה שהיא חלק אלוה ממעל, היא הבחינה הזאת. עכשיו יש לזה ביטוי בכמה דברים. למשל, אתה אומר בפתח אליהו, חסד דרוע ימינה, גבורה דרוע שמאלה, תפארת גופה. חד אריך, חד קציר, חד בינוני. כלומר האדם בנוי מבחינה רוחנית בשלושה קווים. נצח ועוד רשוקי. רגע, שנייה רבותיי. שנייה. צד החסד, רבותיי. צד הגבורה, צד העמודה דאמצעיתא שהוא התפארת. זה רוחני. והאדם צריך להתנהל על פי המרכבה הזאת. הוא נתן לו כתר בראש, הוא נתן לו ראש, לכן שמים גם תפילין של ראש, גם תפילין של יד. יש לו מוח ולב. זה משכן של מעלה, זה משכן של מטה. גם אמר הקדוש ברוך הוא, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. שואל אותו משה רבנו, בתוכו מבלה, איך אפשר ושכנתי בתוכם? אמר לו, מתאווה אני לעשות לי דירה בתחתונים אצל כל איש ואיש. גם בביתו, שתשרה שכינה בביתו של איש ואישה זכו, וגם בליבו של האדם, אוהל שיכן באדם. אלא מאי? שלוש ערבים בכלל. אלא מאי? יש אנשים שהם לא אנשים, שמאבדים צלם אנוש. קודם כל יש גמרא שאומרת, ואתם צוני צאן מרעיתי אדם אתם, הגמרא ביבמות, אתם קרואים אדם ואין אומות העולם קרויות אדם. זה דבר אחד. אבל אדם יכול להיות חסיד אומות העולם, גם אם הוא גוי. אבל אם הוא רוצה לאבד צלם אנוש, הוא הופך להיות חיה ויותר גרוע מהחיה. וראינו לאחרונה, ראינו את מה שקרה בשמחת תורה, ואנחנו יודעים מה זה פר אקסלנס, הדוגמה המופלאה ביותר של לאבד צלם אנוש. אין אנוש שם, אין שום הומניזם. הכל מושבת, הכל עקור מתוכן. עקור. למה? כי זה המהות שלהם. עכשיו זה כל כך מקומם, שקמים שוטים ושוטות, ופותחים את הפה שלהם, ואני אומר על זה, אתם יודעים, לא בכדי, רבי שמעון אומר, קודם זה מופיע בספר יצירה,
ברית הלשון מכוונת כנגד ברית המאור. כשאתה שומע אנשים מדברים דברי נבלה ונאצה על עם ישראל, ועל שומרי תורה מצוות, תדע לך, הם פגומים בברית שלהם. אילה ואחים לא היו מדברים. טיפשים. ברדיו, השבוע שעבר, מתראיינת אישה, נבערת מדעת, קלת דעת, חצופה שאין כדוגמתה, והיא רוצה לעשות את עצמה צינית. היא אמרה, אני אומנית. אז באומנות, יש מקבריות, יש ציניות, יש סרקזם, יש מושגים מעוותים של אומות העולם. להיות סרקסטי, להיות ביקורתי. כשאתה ביקורתי, תהיה גם חכם. אל תדרוס תדרוך על גוויות. אז היא אומרת, לא צריך את המלחמה הזאת, שיחזירו את השבויים והשבויות. מה אכפת לי מה קורה שם? ומי שרוצה למות על קידוש השם, שימות לבד. שמעתי? חיילים מתים על קידוש השם, לא בגלל שהם רוצים למות, ריבונו של עולם. זה אנשים בעלי משפחות או בנים של הורים, שבצער ובאבלות עד היום, והיא דוקרת להם סכין בגב ואומרת להם, רוצים למות, שימותו. למה? כי היו חיילים אמיצים, גיבורי לב, ואמרו, אנחנו מוכנים למות בשביל עמנו. אז היא לועגת להם ואומרת, שימותו הם עצמם על קידוש השם. ועוד אחת חצופה, היום מתפרסם דיברה, אומרת, האלוף משנה הזה שנתן הוראה לירות באנשים, במחבלים, ואני לא יודע מה קרה שם אם הרג בטעות עוד אנשים, לא יודע, הוא אומר, זה בגלל שהוא שייך לציונות הדתית. תראו איזה חצופה. הציונות הדתית קברה כמה חיילים, ואני לא עושה חשבון, אנחנו בצער על החיילים הדתיים ועל החיילים החילוניים. תאמינו לי, אני אראה לכם, כתבתי שיר אפילו על האלוף משנה הדרוזי, ודיברתי עם אבא שלו, גיבור ישראל, ובא תגיד, בגלל שהוא דתי לאומי, מהציונות הדתית, אלוף משנה שנמצא בתוך עזה ונלחם, בגלל זה הוא נתן הוראה לי לראות. תראו איזה אנשים, זה עקורים מדעת, עקורים מתורה, עקורים מערכי ציונות, עקורים מהכל, לועגים, ממש לועגים לכל הערכים הנשגבים שלנו. הוא רוצה למות, טרומפלדור, זה קידוש השם. למה? זה שייך לברנז'ה שלנו, זה שייך אלינו, זה שייך אלינו. אבל אם זה קידוש השם ששייך לציונות הדתית, גוואלד, זה לא שייך אלינו, זה עם אחר. אז זה מתחיל לחזק אצלי את התחושה שכנראה באמת מדובר בעם אחר. יש עם ישראל ויש ערב רב, רק שבאמצע נופלות נשמות יקרות שנדבקה בהם קליפת ערב רב. אתה מבין מה זה לאבד צלם אנוש? אני אלמד זכות על אלה שאיבדו צלם אנוש? אנחנו נלמד זכות עליהם? במקום למחות אותם, למחות את זכרם, ושלא יסתכן חייל אחד לא יסוכן, שחייו לא יסתכנו. אבל זה, כשאין תורה, אין דרך ארץ. דעת קנית מה חסרת, דעת חסרת מה קנית. זה כל הסיפור, רבותיי. וצריך להורות את זה לכל ישראל, להורות את זה לכל אנשים, רבותיי, שלא יטעו ולא יתבלבלו. כי יש בתוכנו, כולל שומרי תורה מצוות, שמתבלבלים מהדברים האלה. לא צריך להתבלבל, צריך לדעת את האמת. והאמת האמיתית היא שרק על פי תורת ישראל אפשר לראות בעיניים נכונות את הדברים. שום דרך אחרת לא תסביר את הדברים. שום דרך אחרת לא תפתור את הבעיה. שום דרך אחרת חוץ מתורתו של רבי שמעון בר יוחאי לא תאיר את עינינו ולא תגאל אותנו ברחמים. רק תורת רשב"י. וזה הדרך היחידה, רבותיי. והקדוש ברוך הוא יתמלאנו ברחמים, ויזכנו לגאולה שלמה ברחמים, בזכות רבי שמעון וחבורתו, אמן כן יהי רצון.